אנחנו היום בפורים קטן של תתוו, כן? בשולחן ערוך כתוב שבתתוו גם כאן לא רואים את החנון. גיום דואג גם תתוו באדר ראשון. והדבר המופלא הוא שבירושלמי כתוב שפורים המקורי היה באדר ראשון ולא באדר שני. הראיה שכתוב הוא בחודש 12 הוא חודש אדר. מה זה יכול להיות? בשביל מה הכפילות? אה, באותה שנה היה מעובר כאילו? היה מעובר והיה בדר ראשון. שנאמר, בחודש 12 הוא חודש אדר. מתי אתה צריך להדגיש חודש 12 הוא חודש אדר? כשיש חודש 13. כשיש חודש 13 הוא חודש אדר. זה לא, תגידו, סבורי שלי. זה ירושלמי. הביא אותו הכתב סופר. להבהיר את המשמעות. אז תגיד, עוד יותר קושיה, אם ככה, אז למה... מה השאלה בכלל? אז מה השאלה בכלל? וחתם סופר כותב באיזה מקום, שחיוב ההודעה, הרכיעות, זה חתם סופר מפורסם, כולם משתמשים בו לגבי הרבה הלכות, במיוחד לגבי יום העצמאות, אבל לא רק. זה חתם סופר בסיסי. הגמרא אומרת שהליל של חנוכה זה דאורייתא. נכון? איך דאורייתא? איך אתה... לא, זהו. אז הוא אומר שם רש"י, כתוב שחכמים שבכל דור ודור תקנו להם שעל כל נס ונס, כל צרה וצרה שלא תבוא להם, שנגלים ממנה, אומרים אותו לגאויותם לבדות נפשם. אבל כל אחד מבין שחנוכה דרבנן, אז החתם סופר עושה סדר. הוא אומר מאוד פשוט. עצם חובת ההודעה, שאתה צריך להודות על כל נס ונס, על כל צרה וצרה, שלא תבוא להם ישראל, שנגלים אליו, זה דאורייתא. אם זה באדר א' או באדר ב', זה דרבנן. אם יעשו מקרא מגילה בבוקר ובערב, זה דרבנן. אם יעשו משלוח מנות מתנות לבנים, זה דרבנן. האופן שבו אתה... מתרגם את החובה, זה דרבנן, אבל עצם החיוב דאורייתא, זה אומר החתם סופר לפי זה. החיוב דאורייתא חל באדר פורים קטן. זה היה שבו. דרבנן אמרו, לא, מי סמך גאולה לגאולה עדיף, נעשה את זה כן? בפורים באדר בית. אגב, מי סמך גאולה לגאולה זה בעיניי אחד הממרות הכי מדהימות שיש בגמרא. אני זוכר שלפני 30 שנה, 30? בערך, קצת יותר, פחות, יותר מ-30. למדתי במרכז, והרב דרוקמן נתן שיעור על זה, והוא הסביר מה זה מסמך גאולה לגאולה, ואם אני אגיד לכם משהו שיהיה נחמד ומעניין, כל הזכויות שמורות של הרב דרוקמן. הוא הסביר, מה זה מסמך גאולה לגאולה עדיף? כל אחד מבין, יש גאולת אמן, שזה גאולה מצרות, ויש גאולה של פסח, שזה גאולה משעבוד לגאולה, נכון? ממצרים, לארץ ישראל. תהליך יציאת מצרים. תראי שעם ישראל חוזר לתעודתו, כן? אז אמן זה צרה מקומית, בא איזה משוגע, קוראים לו אמן, רוצה להשמיד לרוג ולאבד, זה לא, לא לוקחים את זה בקטנה. אבל הורדת את הצרה, אין, ונשארנו בגלות, עקרתי עבדי חשבורה שלנו. לא נפטרנו מהצרה. בגאולה הגדולה זה כמובן, רש"י גם מדגיש את זה בשתי הברכות שיש בתפילת 18, אחת יש רנה בעוננו וריב הרבנו, אז רש"י אומר, זה לא התפילה לגאולה הגדולה. התפילה הגדולה הגדולה מופיעה בסוף 18, בני ירושלים, צמח דוד, קיבוץ גלויות, כולי. פה מדובר על... גאולה מצרות כאלה ואחרות, אמנים כאלה, אמנים אחרים, היטלר פה, זה ראינה בעוניינו. אף על פי כן, אתה אומר, בראינה בעוניינו, ומהר לגאולנו גאולה שלמה למען שמך. זאת אומרת, ראינה בעוניינו וריב הריבנו, זה מול כל מיני סטלין, זה כל מיני צוררים, ברור? ו... אגב, זה שהזכרנו את הגאולה מהאמנים שבכל דור, אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, אם כבר, עצבר, אם כבר אתה גולה אותנו מהאמן, אם לא אכפת לך על הדרך,
תשחרר אותנו מחשברוש, תעלה אותנו בארץ ישראל. כן, זה המסמך גאולה לגאולה עדיף, ורש"י מביא את זה, בהקשר שהגמרא אומרת, בשביעית מלחמות, נכון? במוצאי שביעית בן דוד בא. הגמרא אומרת, למה תקנו גאולה בשביעית? איזה גאולה הכוונה? גאולה, גאולה מהצרות. איזה גאולה בשביעית? אה? לא, בקעת 18. יש לך שלוש ראשונות, מגן אבות, גבורות, אתה קדוש, נכון? אתה חונן, השיב השופטנו, השיבנו, סלח לנו. ראה נא בעוניינו, זה השביעית, נכון? מפני מה תקנו גאולה בשביעית? מפני שכתוב בשביעית מלחמות, מוצא שביעית בן דוד בא. זאת אומרת, רק שנייה, רש"י אומר, אבל זה לא כאילו, זה לא הגאולה אנחנו מדברים עליה. אנחנו מדברים על הגאולה של הגאולה הגדולה. בן דוד, מה זה? זה הגאולה הגדולה, נכון? זה לא הגאולה מהמן. אבל בשביעית מלחמות, זה מה שהביא לך את מוצא שביעית בן דוד בא. נפל לכם מהסימון? זה הגאולה. מסמך גאולה לגאולה לגמרי. הגאולה שלהם בשביעית מלחמות, זה עם המן, זה עם היטלר, זה עם סטלין, זה עם כל מיני מרעין בשין, נכון? נגאלת שם, אם כבר אתה, על הסוס, יאללה. אני באמת תמיד, לא הבנתי את הגמרא, כי אמרתי, אם שביעית מלחמות, מוצא שביעית בן דוד בא, אז הברכה השמינית צריכה להיות גאולה. נכון, עוד יותר קושי, הנה. תרצו לך שתי קושיות במכה. שניים במחיר אחד. סגור? אז במובן עכשיו, למה חכמים אמרו מסמך גאולה לגאולה עדיף? עכשיו, הסברנו, הבנו, אגב, למה זה פלא גדול? כי זה מה שקרה. גם בפורים וגם בדורנו. בפורים, פשוט. מיד אחרי שלקחו את המן ולדדו אותו על העץ, נכון? ואת הסרט בניו. כמה שנים אחר כך, בעת שלי, הוא קם. מה הקשר? מה הקשר בין זה לבין זה? באמת, מה הקשר? מה הקשר פנימי? עד שתחשבו, דורנו. דורנו, שנת תשע, תפשין ה. זה נס מהמטורפים שקרה באנושות. כן? היטלר תכנן רייך של 1,000 שנים. דהיינו, אני צריך, הוא אומר, לשלוט 1,000 שנים על העולם כדי לנקות את שרידי היהדות. זה בהי לישנה. כן? זאת אומרת, אתם יודעים, אני יכול לגמור עליהם בכמה שנים, אבל הרעל שהם הפיצו בנפש האנושית, ייקח לי לנקות 1,000 שנים. אני צריך לשלוט בכל העולם, כדי לבער מן העולם את כל שרידי התרבות היהודית. זה היה מחשבתו. הוא אמר, ברעיון לעיתון, ממש כמה שנים לפני שנשרף באש, שאם הוא ינצח את כל העולם וישלוט, וישאר יהודי אחד חי, הוא הפסיד. ואם הוא ישמיד את כל היהודים והוא מת, הוא ניצח. זה אצלו מכוון מטרה. זה גם הרבה ביטויים מבצעיים היה לו. גם בשנים האחרונות של המלחמה, שכבר היה לו נסוג מול הצבא הרוסי, והצבא שעמד בקרב היה משווע לתחמושת ומזון וכו'. רוסיה הקרה, הוא העדיף להקצות כלי תעבורה להעביר יהודים למחות ההשמדה בפולין, מאשר להעביר אוכל לחיילים שלו ברוסיה. יש אומרים שזה מה שהפיל אותו, שזה חלק מהדברים שהפילו אותו. יש עוד סיבות, לא משנה, בסוף דבר הבן אדם נפל. נפל. ויחד איתו הוא כבר את האנטישמיות הרצחנית, את מה שנקרא מחשבת המן.
איך אומר את אסתר? להעביר את מחשבת המן. אז הוא העביר מן העולם את מחשבת המן. מחשבת המן שעברה מן העולם ברגע שכחידו אותה. זאת אומרת, העולם נתמלא תיעוב למחשבת המן. עד היום. עד היום העולם מתמלא תיעוב למחשבת המן, מתמלא תיעוב לרצחנות הזאת, מתמלא תיעוב לכל מיני עריצים בעולם. יש ש... טראמפ הולך לתת, נותן צ'פחות לקימל ג'ונג ונותן מכות לאיראן. מאיפה זה? זה הכל חלק, זה הכל פעולת המשך של מה שהיה בשנת תשע. בשנת תשע העולם התאחד. העולם, רוסיה וארצות הברית התאחדו לרוצץ את ראש הנחש. אני לא יודע אם בעולם הם התאחדו אי פעם, כן, התאחדו בשנת תשנה, עד אז הם היו במלחמה קרה, אויבים זה לזה. אבל פה הם היו ממש אחים. אתה תרסק אותו עד חצי ברלין, אני אחסק אותו עד חצי ברלין, באמצע הגבול נגיד שלום, שלום, מחקנו. וכך היה. העולם התאחד, העולם כולו התאחד. לקטוש אותם, קטש אותם, רצצו את ראש הנחש. באופן מאוד פלא, חסר היגיון ולחלוטין, שלוש שנים אחר כך השתחררנו משעבוד מלכויות. ממש מסמך גאולה לגאולה הכי מטורף שיכול להיות. מה הקשר? הרי מבחינה הגיונית, האנשים האחרונים שמסוגלים להקים מדינה זה השלדים שיצאו מאושוויץ. הם יקימו מדינה. הם ילחמו בערבים, אלה שכל החיים שלהם אוכלים לסובע, רוכבים על סוסים, מתאמנים בחרבות, בסייף, פה ושם, כל אחד נוקם דם בשני, כל אחד אלוף בלשחות. כן? אתה לא הורג את הבחים שלך זבוב. כל היום מאחו אותך, הפכו אותך לסמרטוט. אתה תלחם בערבים? ממה? איך תלחם במיליארד ערבים? שרידי המחנות תלחמו במיליארד ערבים. הכי לא הגיוני. אתם מסתכלים עליה ככה. אתם חיים את זה, זה הכי הגיוני. אבל זה לא נכון, זה הכי לא הגיוני. וזה קרה? עכשיו תסביר בהיגיון איך זה קורה. אז בואו נעשה לכם עבודה קלה. הנחת בוחן. בואו נדבר על פורים. איך נס פורים גרר את הקמת הבית השני. התשובה היא מלכות. מלכות זה תכונת נפש. ומלכות נולדת מתוך קושי. זה לא דבר פשוט, מלכות זה מידה אלוקית. תסתכלו על דוד איך הוא נולד. על שמואל שהוא המליך את דוד איך נולד. נדבר על פרץ וזרח איך נולדו. מלכות נולדת מתוך קושי. מתוך התמודדות קשה. זה לא קל להגיע למידת המלכות בנפש. מלכות של אסתר. נולדה מתוך התמודדות לא פשוטה. היא הייתה צריכה פשוט להתאבד. לאבד את כל מה שיש לה. כדי להיוולד, שתיוולד במידת המלכות. בת אסתר מלכות. שהיא קנתה את מידת המלכות לעצמה, הנפשית. כן, עם ישראל זכה למידת המלכות. אז מרדכי לובש מלכות, נכון? נכון או לא? כן. איפה יש איזה פסוק? לפי קורא את הפסוק? שנטעם אותו קצת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. זה פסוק, אני חייב לומר לכם שכשקראתי אותו שנים מחמת קטנותי,
זה העביר בי צמרמורת. אין לי קשה לקרוא אותו. כן? מרדכי יצא לפני המלך בלבוש מלכות, תכלת, בחור, ועטרת זהב גדולה, תכריך בוץ וארגמן. איפה זה? ועיר שושן צהלה ושמח, עוד פעם, בלבוש מלכות, מובן, תכלת. איך נראה תכלת? כהן גדול. איך נראה בגד תכלת? חור. עטרת זהב גדולה. תכריך בוץ וארגמן. אדום, לבן, כחול, זהב. חלס, עזב. קח ג'ינס. איך קוראים למילים האלה? ג'וזף קאופס. אה? ג'וזף קאופס. קח, אה? סופצ'ר. לא יודע. מילים של שני שקל, חלס, מה אתה? מה זה? כאילו מה, מרדכי, מה זה מדבר עליך הדברים האלה? לפני יומיים לבשת שק, פתאום אתה מקצה לקצה? התשובה היא, זה לא אני. זה קשור אליי. אני לבש מלכות. לא במקרה כתוב בסוף הפסוק, ועיר שושן צהלה ושמחה. מה משמח את עיר שושן? שהוא שהוא לובש מלכות, חיית בחור ותר זהב גדולה. אחרון אמרו על הפסוק הזה, במלוך צדיקים ישמח עם. במלוך רשעים יענח עם. אבל גם אצלו זה נולד מתוך איזושהי מצוקה. מלכות נולדת מתוך חדר לידה. וכל מי שלוקח את הדברים שלי ומשליך אותם על הפוליטיקה שקרתה בימים האלה, עושה את זה על אחריותו האישית. זהו. יש פה איזה תהליך שצריך להבין אותו. זה תהליך של לידה. זה דבר שנולד בבן אדם. אתה לא זה ששבאו והצביעו לך, אתה נהיה מלך. זה מלכות, זה פשוט, אדם צריך להשליך את כל מה שיש לו בחיים, ולקח על עצמו את האחריות של כלל ישראל. זה מה שעשתה אסתר. וכשיש מלכות, יש מקדש. הרבה מאוד אנשים השליחו במודע. במודע. השליחו את כל מה שיש להם. התהליך הנפשי שעברו יהודי אירופה. אולי גם יהודי העולם. בכל אופן, כל היהודים שעלו לארץ, להקים מדינה, השליחו את כל מה שיש להם. דיברנו על זה פעם בעבר, אבל תבדוק את זה. זה כל היהודים הספרדים. מי שפה ספרדי, או שיש לו איזה אפילו רבע, צד ספרדי, שישאל את הסבא וסבתא שלו, מאיפה שהם באו? מאיפה שהם באו? זה לא משנה. באת מאיראק, היית נאלץ להשאיר לא רק את הבית ואת הרכוש, ואת החנות ואת הציוד, גם לקחת יהלום בכיס אתה לא יכול. לקחת מטבעות זהב אתה לא יכול. כלום! אתה יוצא עם שקית טיטולים, שלא היה אז כידוע. סבא וסבתא של גיסים היו מוכלים בכפיות של זהב. כן. הם בבית שלהם, וכשהם הלכו הם נשארו. איפה ב? בעיראק. עיראק. מצרים, אותו דבר. סוריה, אותו דבר. כל מי שלהם מרוקו. השאיר הכל. טוניס, השאירו הכל. כל הרכוש. אדם צריך נפשית להיפרד משורו וחמורו וזה, זה, זה יד וספרד. באירופה זה פי אלף יותר גרוע. להשאיר את סבא ואת סבתא ואת הדודים ואת הבני דודים ואת כל הרכוש. אנשים פשוט היו צריכים לעבור בנפש מהפך של כאשר עבדתי, עבדתי. אנשים איבדו בפועל. זה תהליך לידת מדינת ישראל. כאשר עבדתי, גמור. אתם מודעים לזה? שמתם לב לעבודה הזאת?
שלפני שזכינו במלכות, אנו כאשר עבדתי, אני רואה שהדברים לא נפל לכם מהסיבה. אפשר להשליך את זה על העמדה האישית שלי, לא? שצריך להיות שלב שלך, כי נגיע, חכה, בואו נדבר בכללי, אחר כך נבוא ל... בכללי. העם היהודי בארץ ישראל עבר תהליך של כאשר עבדתי, עבדתי. לא רק בזה אגב. מלחמת תש"ח הייתה כאשר עבדתי, עבדתי. המלחמה בצפת בתש"ח הייתה כאשר עבדתי, עבדתי. זה לא שמישהו בא אמר, תשמע, אתה נכנס לכבשן האש, אל תדאג, אנחנו נוציא אותך ברגע האמת. יש לך ביטוח חיים. שום דבר, אף אחד לא חתם ביטוח חיים. אל שעשו לו מאבק בצפת, זה היה כאשר עבדתי, עבדתי. וזכו למלכות. יש לכם את נשאים שוב, זכו למלכות. ככה היה בתל אביב, ככה היה בתל אביב, בכל מקום, כל המדינה. בן גוריון, בן גוריון, קיבלת, בן גוריון, כאשר עבדתי, עבדתי. לא רק כאשר עבדתי את הרכוש, כאשר עבדתי את הממון, כאשר עבדתי את הנפש, כאשר עבדתי את היהדות, את הכל כאשר עבדתי, עבדתי. הייתי פעם הסבר מאחד מגדולי רבנים החרדים, שכותב, בחוש, אתה יכול לראות, שמתקיים בכל מי שעולה לארץ ישראל, ולציון יאמר, איש ואיש יולד בה. דהיינו. אנחנו רואים בחוש שכל מי שעולה לארץ ישראל מאבד את כל מה שיש לו. כמו אותו חכם שעלה לארץ ישראל, והיה צריך לצום 100 תעניות כדי לשכוח את כל התורה שלו. למה? כי הוא צריך לעבוד תהליך של עיבור, לידה, ינקות, גדילה, בגרות, נערות, הכל. הוא צריך להיוולד מחדש. אי אפשר להיוולד מחדש, לפני שאתה קודשים אותך עד דכדוכה של נפש. זה פורים, זה היום. אתם רואים או לא רואים? אנחנו לא נמשיך אם לא תגידו כן. רואים. באמת רואים? מה באמת כאילו הרב בא שמגיד העניין של האופניות? מה? למה אורח חיים הקדוש יכול לעלות לפה וכאילו לבוא לפה עם תורה ולא שם לבוא לפה ול... אורח חיים הקדוש הוא הכי הוכחה למה שאמרנו. כי אורח חיים הקדוש שרד פה כידוע לך, 10 חודשים. זה פשוט לגמרי כאשר עבדתי, עבדתי. והוא ידע לאיפה הוא נכנס. מבחינה רוחנית חייבים לעבוד ההתפרקות? ברור, ברור. אבל ההתפרקות של אורח חיים הקדוש יצרה אחר כך גל. כי הוא מבחינה רוחנית לא התפרק, מבחינה גשמית. התורה שלו התפרקה, הוא מת בגיל 47. אז אורח חיים יכול להיות בגיל 80. אבל זה יצר, הוא באדם הולך, אני יודע לאיפה אני הולך. ללחם עם הקליפה שבקליפות, שמשכנה כידוע היה בירושלים. והוא, התוצאה, יש שבא לך אחרי כמה שנים עלייה ראשונה, עלייה שנייה, ומאיפה זה הגיע? מישהו הלך למסירות נפש. שם הלכו למסירות נפש, כאשר עבדתי לגמרי. זה לא רק הוא, הרמח"ל, או לארי, הארי אומר להם, הפורש הוא הולך למות. הוא אומר להם, אני הולך, אני מגלה ואני מת. הוא אומר להם, זה לא שמישהו יש בכלל ספק. ככה צומח המלכות. אני אגיד לכם, כולנו מכירים את הסיפור של תמר ופרץ וזרח. כל הסיפור של היא מוצאת והיא שלך אל חמיה. נכון? זה נראה לנו כמו מה. מה זה נראה? ככה נולדת מלכות. ברור? בכבשן.
פרץ וזרח לא היו יכולים להיוולד, אלא אם תמר עומדת שם על יד הכבשן. היא כבר מוצאת. מה זה מוצאת? מוצאתת. קשה, אה? היא מוצאת. והיא שלחה על חיימיה לומר, ואיש אשר אלה לא אנוכי הרע. היא לא, היא, כאילו זה כבר, זהו, סוף. כבר בכבשן. זאת תהליך, זאת המלוכה. כבוד הרב, אנחנו לא רוצים להיות מלאכים. פחות נוח. שים אותנו בפניני ההשפע, אנחנו מסודרים טוב. ברור שגם וגם ברוחנית. לא שמעת את הוויכוח שהיה בין גנץ לבין נתניהו בשבוע האחרון? לא שמעת. טוב שלא שמעת. אני אעדכן אותך בחדשות. גנץ רוצה לומר לנתניהו, אני ראוי להיות ראש הממשלה. כשאני הייתי בשדה הקרב, אתה התאפרת לקוקטיילים. כה אמר גנץ. אמר לו, נתניהו, אתה לא מתבייש? אני כמעט הרגו אותי בתעלה. בנס ניצלתי. מה היה השיח? מי מסר נפש למעלה עם ישראל? דיינו, מי ראוי להיות מלך? שניהם מבינים שבלי אימוצת אין פרץ וזרח. אומר גנץ, אני סיכנתי את חיי. אתה לא. אני ראוי להיות להיבחר, אתה לא. אומר נתניהו, טעות בידך. סיכנתי את חיי יותר ממך. אז אני ראוי להיבחר. העדותי, אה? לא, אמיתי. הכי אמיתי. אתם מבינים את הכללים של המלכות? נשמע מפחיד, אה? אבל זה הכללים. מה, מתי שבן אדם לא יכול, כאילו, הוא חייב להגיע לקצה, שזה קורא לו מבחוץ, וזה משהו בן אדם לא יכול להיות בעצמו, כאילו. אז זה כבר נכנס לשאלה הפרטית. יש איזו נקודה כזאת שבו אדם מאבד את הנקודות הפרטיות שלו. כאילו, מה אומרים לו במלכות? עד עכשיו היית מוישה, ויש לך חשבון בנק. והשיקול שלך היה... איך אני גומר את האוברדאף, את המשכנתא, זה, באופן הפרטי, חביבי, שכח מהעניינים האלה. שכח. החשבון שלך זה החשבון של אוצר המדינה. והאכפתיות שלך זה כולם הבנים שלך, אין לך בן פרטי שלך. כולם הבנים שלך. אתה צריך לדעת שכולם יהיה בית. אין ברירה. אתה מתפרק מהפרטיות ואתה נכנס לכלליות. אין, גמרנו. נגמר הסיפור. אני חייב לומר לכם שבמסעים המתנים בימים האחרונים כמעט כל אחד אמר לי, אני לא מבין. אני צריך לדאוג את קה ישראל? אני דואג למפלגה שלי. ואני אומר לו, המפלגות הדתיות ככה שאלו אותך? לא ביום יום, ברגע לחץ אמיתי, מה שנקרא, ברגע של כמעט התפרקות. מה זה, אני אמור להיות לכלל לקה ישראל? אני צריך לדאוג לסקטור. אני אומר לו, כאן אדוני, בעצם כאן כלל ישראל, לכך נבחרת. זה לא אומר את זה לגנותם. למעלתם, זאת אומרת, זה נולד בהם התובנה. הם לא שאלו אותי, הם שאלו את עצמם באמת.
כן. כל אחד. כל אחד. כל אחד מהחלקים של זה שעשו את הייחוד של היום. כן? העוצמה והבית היהודי והייחוד הלאומי. שהתאחדו כידוע בשעה האחרונה. אדם על הבאת בתחת השיעור, אתם צריכים. כן, כן. אחיה יצא, אפשר לספר. כן, הלאה, חתמו עלינו. מסכן אחיה, כמה היה צריך לעשות בשביל זה. אבל זה... זה... זה, זה היו, היו צריכים... כל אחד מהם היה צריך לעבור את ה... את השאלה הזאת, אמיתי אני אומר לכם. כל אחד שאל. כל אחד בזמנו. אמרתי לו, כן. ממש כך. ממש כך. וזה היה צריך כל אחד לעשות איזה ויתור כזה לפרטיות שלו. הרי כמו שאתם יודעים, הבית היהודי יש לו את ה... שלו. חשוב, לא השלילי. והייחוד הלאומי יש לו את המאפיינים, החבלים שלו. ועוצמה יהודית יש את המאפיינים הבריאים. מה? מילה? לא, מחקנו. הבריאים שלהם. כן, בריאות הנפש. כל אחד עם המאפיינים הבריאים שלו. באמת בריאים, שכל אחד בריאים. וכל אחד מהם צריך ל... אתה רוצה להיות חלק מהנהגת עם ישראל? זה לא שאתה... אתה דואג לחבר'ה האלה מתוך שאתה... אתה מוותר בשביל כלל ישראל. מה נראה לי ישי? חכה, יש עוד יום ארוך. בי מנסלדסט הרבה. טוב, זה אמצע העבודה. השיעור הזה גם חלק מהעבודה. זהו, אני רק רוצה לכם את ההכשרה לקראת הדור הבא, כן? שנבין איפה אנחנו... כאילו, מה הנועל? זה הנועל. זה הנועל מאז תמר ועד היום, מאז לידת המלכות ועד היום. ככה, לידת מלכות. זה לא פשוט. זה צריך הרבה, הרבה, הרבה... אני אומר לכם, זה מחוויה אישית, לא? זה מחוויה אישית. שאתה עומד מול הדבר הזה, ואתה רואה אותו, וזה כואב לך, זה לא קל. זה לא קל הדבר הזה. זה גם לא קל להגיד לבית אדם כן. אבל אם אתה... אם זה המקום שאתה... אלוקים שם אותך, אז תעמוד בו. וכשאתה אומר לעם ישראל, ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז זה המשמעות. אתם ממלכת כהנים, מלכים יחל לצריך לצריך, ואני ארצה לכל לכם את הפסוקים, ברשותכם, שנאמרו בברית המילה, שזה, קוראים אותם, כי זה סוף הפרשה, ככה לפעמים קצת טיפה רצים אותם, אבל הם מאוד, מאוד חשובים. אני הנה בריתי איתך, והיית לאב המון גויים, והפריתי אותך מאוד מאוד, נתתיך לגויים ומלכים ממך יצאו. זה הכל, אגב, ברית מילה, שהוא עושה בגיל 100, כן? ואז הוא עושה ברית, ואומר אברהם אלוהים, שרי, אשתך, לא תקרא את שמה שרי, כי אם שרה שמה. שרה, כן? והמשמעות, וברכתי אותה, וגם תתן לך ממנה בן, וברכתי הביתה לגויים מלכי עמים ממנה היו. מה קורה לאברהם? אחרי שהוא נתתי לך לגויים מלכים ממך יצאו, שרה מלכי עמים ממנה היו. מה קורה? צוחק. נו, אחרי כל השיעור הזה נראה אם אתם עובדים במבחן. צוחק? נופל. ויפול אברהם על פניו, ויצחק.
אה? סוגר לכם את העניין? למה הוא נופל? כי זה מלכות, ככה, איך סוכת דוד הנופלת? ככה, כך מוקמת מלוכה. אז זה דבר שהוא, שאנחנו, כאילו, כאדם פרטי, עוד לא, כאילו זה דבר שהוא נמצא במישורים הגבוהים האלה, כאילו זה לא חידוש, כאילו מי שגדל במיינסטרים הדתי וצפון, זה לא איזה משהו, כלל ישראל, אבל בשלב שאתה אומר, טוב, איפה זה פוגש אותי ביום יום שלי, לא, כאילו, בדיוק מה שאתה אומר. זה הכנה או שזה גם משהו שהוא חייב להיות בתוך היום יום? אינו דומה לדבר על אהבת ישראל ועל כלל ישראל. וזה... לבין לחבק אחד מעוצמה לישראל. כלל ישראל, עוצמה לישראל. לראה כלל ישראל זה קל. לחבק את עוצמה לישראל זה לא כל כך פשוט. לא, אנשים הכי מתוקים בעולם. בעיניי הם... סוג של מבוגר אחראי. באמת, אנשים מאוד, אבל אני אומר את זה, אנשים לא יודעים את זה. אני הייתי צריך להסביר את זה לכמה אנשים, במשך השבוע. זה הכל תדמית שקר שמישהו פיזר בעולם ונדבק בהם, והם ממש לא נכון. הם אנשים אחראים מאוד, אחראים מאוד, רציניים מאוד. זה לפעמים השפה לא משהו שאתה אוהב, אבל זה המציאות. אבל אני אומר, באופן אמיתי זה ככה. הוכחה, איך נפל חלוץ? איך נפל חלוץ? חלוץ כאילו? חלוץ. דן חלוץ. ברגע שהתברר שהוא באמצע מלחמת לבנון השנייה, מכר את המניות, באותו רגע, הוא כבר מת. אז זה כבר היה שלה של זמן. למה? כי ציבור לא מוכן לסבול דבר כזה. אתה לא יכול להיות רמטכ"ל אם זה מה שאתה רואה לך. אתה לא יכול שבראש שלך זה עובר. איך אולמרט נפל מרום כיסא ממלכתו עם כל התמיכה של כל העיתונים? כל העיתונאים בעולם תמכו בו, ואיך נפל? מה התפות? איך קצב נפל? אתה לא יכול להיות נשיא ולהיות נהנתן. זה לא הולך. אל תוקפים את ביבי. זה לא הולך. זה מפדע מחיר. זה אדם של מסירות נפש. כן? אולמרט עשה מסירות נפש במחנה. ביבי עשה מסירות נפש בפועל. הוא, אחיו. זה מה, איך כתוב על המגילה? דברי שלום ואמת. האמת של המגילה היא אמת נצחית. לכן, אפילו אם כל הכתובים יבטלו, המגילה לא תיבטל. כי היא כל כך, זה כאמיתה של תורה. אבל אפילו אז, מרדכי רצוי רק לרוב אחד. ככה זה, מה? פעם סיפר לניר ברקת, הוא, יש לו 30, היה לו 30 חברי מועצה בירושלים. היה לו שאיפה לעשות קואליציה מקיר אל קיר. אבל אף פעם הוא לא הצליח. תמיד היה איזה אחד שלא רצה, ותמיד, יש כאלה ש... אתה רוצה לשמוע, מאז מרדכי היהודי זה לא עובד. אתה יכול, אף פעם זה לא הולך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.